כיצד מתמודדת אם חד-הורית לארבעה ילדים, אחרי שדירתה של המשפחה וכל רכושה למעשה נשרף כליל והם נותרו חסרי כל? 30,000 שקלים מפרידים בין יונית לבין שיקום קורת הגג שלה ושל ילדיה. יש פרויקט גיוס כספים המוני בגיבבק, אבל אם היעד הזה לא יושלם בתוך ימים ספורים, גם את מה שנתרם עד עכשיו המשפחה לא תקבל. יונית בנונו פחימה איתנו. יונית, שלום לך. שלום וברכה, אמיר, ערב טוב, מה שלומך? תודה. יונית, זה קרה לפני חודשיים, שבוע לפני ליל הסדר למעשה, נכון? אכן כן, ב-22 למרץ יצאתי מהבית לכיוון הבית של אחי ב-7:42 לארוחת ליל שישי. בשעה 7:48 התקבלה קריאה במכבי אש מעוברת אורח מתל אביב שעברה. בשעה 7:51 כבר הגיעה אליי שיחת טלפון, באה השכנה מבשרת לי את הבשורה שכל הבית שלי עולה באש. חזרתי חזרה וראיתי את כל הבית שלי בוער. מה בדיוק קרה שם? לפי החקר של החוקר שריפות, האוברבורד שהיה במרפסת התפוצץ, כן. והבטריות שהיו מתלקחות, כן. הועברו לבית, התפוצצו בבית. ובעצם מהבית, כמו שאנחנו יכולים לראות בתמונות, לא נותר כמעט כלום, נכון, יונית? אכן כן, הבית נשרף כליל. איך מתחילים להתמודד עם אסון כזה? את יודעת, זה אסון שכל משפחה הייתה מתקשה להתמודד איתו. כל שכן אישה, אם לארבעה ילדים, מגדלת לבד ארבעה ילדים, עובדת בשתי עבודות, מנסה לפרנס את משפחתה, ועכשיו עומדת בפני אסון כזה. ממה מתחילים, יונית? ממה את התחלת? אכן כן, הקושי הוא מאוד גדול. מאיפה להתחיל אני לא יודעת, בעצם הרגשתי שחרב עלי עולמי. כמו שאמרת, אני עובדת בשני עבודות, אני מפרנסת יחידה ללא מזונות. אני עובדת בערב בחברת יס, בחברת יס, ובערב אני ממלצרת באולם. ועבדתי בעמל רב על מנת להקים את הבית בעשר אצבעות. והכל חרב ביום אחד. איפה את וארבעת ילדייך חיים מאז? כבר חודשיים למעשה. כרגע אנחנו נודדים בין משפחות, חברים. ומה חסר, יונית? כמה כסף חסר כדי להשלים את שיפוץ הבית למעשה? אנחנו מדברים על קנייה של ציוד חדש, נכון? כי בעצם כל מה שהיה איננו עוד. תראה, אמיר, אני הייתי שמחה כאילו להגיע לציוד חדש, אני עדיין לא במקום הזה, עדיין חסרים את ה-40,000 שקלים לגיוס השיפוץ עצמו. לרעות ולכל המוצרי חשמל וכל הדברים האלה עדיין לא הגענו, הנזק הוא מאוד מאוד עצום. אבל באמת בזכות אנשים מאוד מאוד טובים שסביבי, שזה העמותה של הרב בצרי, יאיר, שהוא כן. ראש הישיבה של הרב בצרי, שמלווה אותי, החברות הטובות שלי, המשפחה התומכת שלי, הסביבה, אנשים טובים, שאני מקווה שאני אצליח להתאושש. זה כן. בהחלט מכה. וצריך לומר שעדיין אנחנו זקוקים להרבה תרומות כדי להביא אתכם חזרה לבית שלכם, יונית, אותך ואת הילדים, ויש כאמור את פרויקט גיוס הכספים הזה דרך אתר גיבבק, גם באמצעות מספר חשבון הבנק שאנחנו מפרסמים על המסך, ודרכו ניתן לתרום ולעזור לכם להגיע חזרה הביתה. יונית, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה גם לך. תודה. שיהיה כל טוב. תודה רבה, אמיר.